התגלות 21.24 הבטחה אלוהית לנחמה והתחדשות. התגלות 21.24 בתנ"ך קוראת. וימחה אלוהים את כל הדמעות מעיניהם, ולא יהיה עוד מוות, לא צער ולא בכי, ולא יהיה עוד כאב, כי הדברים הראשונים נפתרו. התגלות 21.24 ממוקמת בהקשר רחב יותר של ספר ההתגלות, במיוחד בתיאור השמיים החדשים והארץ החדשה כפי שהתגלו לשליח יוחנן. הספר עצמו הוא האחרון בברית החדשה והוא ידוע באפיו הסמלי והאפוקליפטי ביותר. התגלות 21 מסמנת את שיאו של הסיפור של הספר, שבו יוחנן רואה חזון של שמיים חדשים וארץ חדשה, והוא עד לירידת ירושלים החדשה, עיר שמימית, היורדת מאלוהים. עיר זו מתוארת כמקום של תהילה ותואר אולטימטיביים, שבו אלוהים עצמו שוכן בקרב עמו. כאשר חזונו של יוחנן מתקדם להתגלות 21, הוא רואה את השמיים והארץ החדשים, מקום שבו סדר הדברים הקודם, המאופיין בחטא, סבל וחוסר שלמות, הלך לעולמו. הקטע בהתגלות 21.24 מגיע כהבטחה לשינוי שהתרחש במציאות חדשה זו. היא מדגישה את השינוי העמוק שמביאה נוכחותו של הקווה, שינוי מצער לשמחה, ממוות לחיים, מכאב לנחמה. הדימויים בפסוק זה עשירים בסמליות, ומתארים מצב של הרמוניה מושלמת, חיי נצח וחופש מוחלט מסבל. בהקשר הרחב יותר של התנ"ך כולו, התגלות 21.24 מהדהדת נושאים הנמצאים בקטעים אחרים המדברים על הבטחתו של אלוהים לנגב את הדמעות, לכבוש את המוות ולהביא ריפוי ושיקום אולטימטיביים לעמו. באופן כללי, התגלות 21.24 היא רגע מכונן בספר, המספק הצצה לשיאה המפואר של תוכנית הגאולה של אלוהים, שבו כל הכאב והסבל של העולם מוחלפים בשמחה נצחית ובאחדות עם אלוהים. אני מתפלל שתבורכו. תודה על זמנך. אנא עשו לייק, הירשמו ושתפו.